הצו אבנר, כתבה ריקי זקן. זה סיפור על צב חבר, שמו אבנר. כאשר הלילה מגיע, הצב אבנר מתעורר. כן, מקרה תמוה, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. אך הצב אבנר, כאשר מגיע הלילה, הוא מתעורר. מביט אל השמיים וסופר. כוכב ועוד כוכב עד שיגמר. כן, מקרה תמוע, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. הצב אבנר בלילה מתעורר. כיף לספור כוכבים, הוא אומר. כל כוכב זוהר וסיפור לו אחר. צב חבר אבנר בלילה מתעורר. כן, מקרה תמוע, הרי לספור כוכבים זה בלתי אפשרי, זה ידוע. אך הצב אבנר מביט אל השמיים וסופר.